מה קורה, גלעד? בסדר. הכל בסדר? כן. אוכל עגול, כן. נכון? כן. מה אתה הולך לבשל לנו היום? אני הולך לבשל קציצות קוסקוס. נשמע מאוד מעניין. כן. קציצה שעשויה מקוסקוס? כן. גם הקוסקוס עגול, ואחר כך אתה הופך גם את הקציצה וזה גם נהיה עגול. כן. למה קציצות קוסקוס? קוסקוס זה מאכל אהוב עליי, וגם אני צמחוני. רגע, מה? צמחוני? כן. בן כמה אתה? בן 9.5. ומאיזה גיל אתה צמחוני? 5.5 כזה. אתה לא זוכר מה הטעם של בשר בעצם, נכון? איך אנחנו מתחילים? קודם כל, שופכים את הקוסקוס. ואנחנו משתמשים בקוסקוס מלא, שהוא עשיר בסיבים תזונתיים, והוא משביע, והוא מאוד מאוד בריא, וטעים כמובן, נכון? כן. אוקיי. אוקיי. מים חמים יש לי כבר פה. לקחתי. לוקחים שתי כפות שמן. מים רותחים אני אעשה. כמה? 2.5. חצי ליטר בערך של מים. האמת שזה קוסקוס נורא טעים, הוא גם מוכן בשנייה, נכון? כן. אז את זה אנחנו יוצקים. מעולה. תגיד לי, תשמע, נורא מסקרן אותי, למה החלטת להיות צמחוני בגיל 5.5? יש לי חבר שאני והוא אכלנו ביחד עוף, ואז הוא הוציא מין דבר מהעוף והתחיל ללוס את זה ואמר, זה מסטיק. זה הגעיל אותי, וגם אני מאוד אוהב חיות, והיה לי כלב, ואז הוא הסתכל עליי במבט כזה. באותה שנייה? כן. יאללה. הבנתי. ואז ירקתי את זה על הרצפה והתחלתי לאכול, וגם סבתא שלי צמחונית. ומאז אתה צמחוני? כן. זה מין איזה משהו שנתקל לך בילדות. כן. מה אנחנו עושים? ושמים על זה מכסה. אוקיי. בוא נניח צלחת או מגבת, נכון? מחכים 5 דקות. עברו 5 דקות. הלאה. מה יש לנו? לוקחים 2 ביצים. אוקיי. ביצים. עכשיו לוקחים את הקמח. אוקיי. אבי תחתוך את בסדר גמור. השמיר ואת הפטרוזיליה. את כל הכמויות של המתכונים יש כמובן באתר. בבקשה, שמיר, פטרוזיליה, הכל נכנס פנימה. שמים מלח ופלפל. אוקיי. פלפל. צריכים לא רק פלפלים, אפשר גם ככה צריך לטרוף את הכל מהר. כן. חשוב מאוד שהקמח ייטמע. עכשיו ניקח את הקוסקוס. בבקשה. ניקח אותו ונשים בתערובת הזאת. בוא, אני אעזור לך, הכל? כן. הכל. הכל. אני בינתיים שם מחבת על האש. כן. שמן? מכל התערובת הצבעונית הזאת, מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים לעשות מהם כדורים ולטגן אותם. אז ככה אנחנו עושים? כדורים כאלה? לא, מהדקים. אוקיי. ואז בסוף נותנים הידוק קטן, שזה יהיה לא כל כך ישר. יפה מאוד. וזה השלב שאנחנו הולכים לטגן את הקציצות, נכון? כן. דקה מכל צד, משהו כזה? כן. אולי אני בינתיים אכין את לא ראיתי את זה. מה זה, יוגורט? כן, אני אכין את היוגורט. אז מה יש לנו פה בעצם יוגורט, נכון? כן. שקונים בסופר כזה בגביע קטן או בבקבוק. יש לנו פה נאנה, ואני אשים אותו. שמים. גלעד, מה אתה אומר על אלה? זה בסדר בצבע? כן. רגע. אפשר כבר להוציא. אז הנה, אז השלב האחרון מוכן, שזה השלב הכי חשוב במנה, הצלחות שלה. ותראה איזה צלחת יפה סידרתי לנו פה. אוקיי, אז אנחנו מסדרים את המנה. אוקיי, הם לוקחים את מטבל יוגורט. שים כף. פה. כן. עוד קצת. כן. גלעד, אתה מקצוען. גלעד,
קח את המנה, גש את המקום שלך חזרה, ואנחנו ניפגש בשלב הטעימות. אוקיי.